אדוני, תרים את זה, בבקשה. מה? לא, זה לא שלו. זה לא שלו. תגיד לי מה אתה חושב, עשו אותי באצבע? תרים את זה, שים בפח. בכל היקר לי, הגענו לפני שתי דקות. בחור צ'ק, אתה אל תספר לי סיפורים. אתה רואה כאן עוד מישהו? תרים את זה, או שאני רושם לך דוח, מה לא מובן פה? אבל הוא אומר לך זה לא שלי, נו. חומי, זה בסדר. תקשיב, אני רק מנסה להסביר לך. אני לא מעוניין בהסברים שלך. אתה רוצה להרים את זה, או שאתה רוצה 400 שקל דוח? אבל הוא מסביר לך זה לא שלי, נו. תרגיע את הכלב שלך. איך? תקל על זה. זה מפוצץ תולעים. נראה לך יש לי תולעים, יא מגיל. חומי, תרגע, זה בסדר. לא, אני לא ארגע. אני לא ארגע. אי אפשר להפיץ בעיר הזאת בלי שיבוא איזה פקח, נשבר הזין כבר. תרגיע את הכלב שלך מהר, ותשים את זה בפח. אין לי כוח לשטויות שלך. טוב, בסדר, בסדר, נו, אני מרים את זה. עידו, אתה לא מרים את זה, אתה שומע אותי? בסדר, נו, לא ביג דיל. עידו, נשבר לך, אתה מרים את זה? אני מחרבן לך על כל הסלון בלילה. תגיד לי, אתה רוצה להירגע או שאני אשים לך מחסום? מה אתה רוצה? למה מי אתה שתשים לי מחסום? למה נשכתי מישהו?